הוא גר בתוך. נא להתנהג בהתאם. טוב. עכשיו נדבר על משהו שנקרא, שקט בבקשה, השירות עצמית. עכשיו תהיה לנו, נדבר לרגע רק על לולאה אחת, ובלולאה יהיה דברים. עכשיו אני מדבר. בלולאה יש זרם, והזרם הזה יוצר שדה מגנטי, ובפרט שדה מגנטי בתוך הלולאה. הוא יוצר בכל המרחב, גם רחוק ממנה, אבל בפרט בתוכה. זאת אומרת שיש גם איזשהו שטף שנקרא לו עכשיו פי 1-1, שטף בלולאה 1 שנוצר כתוצאה משדה מגנטי של זרם בלולאה 1 גם. זה יהיה איזשהו שטף עצמי שהלולאה יצרה בעצמה. עכשיו כמובן שאם השטף הזה ישתנה, למה שהוא ישתנה? כי ה-1 ישתנה בזמן. אם השטף הזה ישתנה, נקבל איזשהו כאן בלולאה 1 כתוצאה משינוי בזרמים בלולאה 1, שהוא יהיה שווה למינוס dp1 dt. ומאחר ואנחנו מצפים שפי 1-1 יהיה פרופורציוני באופן לינארי ל-I1, פשוט, אנחנו גם מצפים שזה יהיה פרופורציוני באופן לינארי לנגזרת של I1 בפי הזמן. אנחנו פשוט נכתוב קבוע פרופורציה, נקרא לו L של הלולאה 1, DI1 ל-DT, שהוא פשוט יהיה היחס בין השינוי בזרם בלולאה לבין הקיים שנוצר בה. ול-L הזה, או L1, כמו שקראנו לו כאן בלולאה 1, נקרא השירות העצמית. גם לא היו יחידות של הנרי. לא, פשוט לא. השירות עצמית. שוב, השירות עצמית גם היא תכונה גיאומטרית של הלולאה. כי היא מציעה את השינוי ב-I. מתוך הבעיה, כל מה שנשאר לנו זה בדיוק איך נראית, מה הצורה של הלולאה. ו-L1 זה תכונה גיאומטרית של הלולאה. אוקיי, מה קורה, זה הערה טכנית, אבל היא חשובה כי היא מופיעה בהרבה מקרים. מה קורה אם אנחנו לוקחים לולאה ומחברים אותה בטור לעוד לולאה, כך שהשטחים שלהם חופפים. בכוונה הפרעתי את זה כדי שיראו, אבל אתם רואים, הן מחוברות כאן. זה שתי לולאה, ואז עוד אחת, והן מסגרות על עצמן. שימו לב, עכשיו אם נדבר על הקעם שנוצר כאן, הקעם שייווצר יהיה איזשהו קעם, אבל הוא יספר פעמיים. השטף, כשאנחנו נספור את השטף שנוצר מהשדה המגנטי של שתי הלולאות האלה, כשנספור את השטף הזה, נספור אותו פעם אחת ללולאה אחת ופעם אחת ללולאה השנייה. אז ברגע שיש לנו כמה לולאות מחוברות, עכשיו הקעם הזה הוא כמו מתחים, אם הלולאות מחוברות בטור, המתחים האלה פשוט מתווספים אחד לשני, ואז באופן כללי, כאשר יש לנו N לולאות מצומדות, אנחנו נכתוב שלמערכת כזאת נוסיף את מספר הלולאות, הקשר הזה יהיה אותו קשר. לא, אני רוצה לכתוב משהו אחר. בדיוק, זה מה שאני רוצה. זה יהיה כמו שאמרתי במילים. אין פעמים נקבל, את השינוי בשטף, הקעם שייווצר, יתווסף אין פעמים. נקבל קעם שהוא גדול פי אין ממה שהיה קורה ללולאה אחת, כי הלולאות חופפות.
אם הן לא חופפות, אז אני מסכם בשטח את השטח הזה ואת השטח הזה. אבל מאחר ושתי אלו לא חופפות ואני מסכם את השטח פעם אחת, אני צריך לסכם את השטף יותר מפעם אחת, כי יש לי מספר לולאות. וזה, ה-L הזה ייכנס לי לתוך ההגדרה של L. אנחנו מיד נבוא עכשיו לדבר על השירות עצמית של סליל, סליל ארוך, ושם פשוט יש לנו את הפקטור הזה, כן. טוב, זה מה שאני רוצה עכשיו לכתוב, ואת המשמעות העצמית של סליל. הסליל, אני רוצה לקחת סליל פיזיקלי, זאת אומרת שיהיה לו אורך סופי, זה יהיה סליל באורך L קטן, שיהיו בסך הכל N קריחות, ולכן צפיפות הקריחות, N קטן תהיה N גדול חלקי L. אבל מה שאני אקח זה שהרדיוס של הסליל קטן מהאורך שלו, כדי שאני אוכל להשתמש בקירוב של סליל אינסופי. זאת אומרת, זה יהיה סליל סופי, אבל הוא יצר מספיק כדי שאני אוכל להשתמש בקירוב של סליל אינסופי. מזכיר לכם שהשדה בתוך סליל זה מיו אפס אל I. זה הסדר. לכן, השטף על איזשהו חתך בתוך הסליל יהיה פשוט זה כפול גודל החתך של הסליל. זה יהיה מיו אפס אין איי כפול שטח החתך, שזה יהיה פאי על הריבוע. אני חושב טוב, רק יש הסלילים, זה לא ברור מאליו. עכשיו, הקעם שיבצר בסליל כאשר איי ישתנה בזמן, יש לנו N קריחות, אז הוא מוגבר פי-N, dp-dt. אני מכניס את dp-dt, אז ה-I הוא זה שנגזר בסופו של דבר לפי הזמן, ומקבל מינוס W, מיו אפס, N קטן, N גדול, פאי, R בריבוע, di, ל-dt. ועכשיו אני רואה את הקשר בין פי ל-di ל-dt, שהוא השירות העצמית. L שווה, אני מעתיק, אבל אני מציב את n גדול, כותב את הכל בעזרת n קטן. זה מיו אפס, n קטן בריבוע, L פאי R בריבוע. טוב, השירות העצמית של סליל. ככה היא תלויה בגדלים הגיאומטריים. אנחנו רואים שיש לנו כאן את כל הגיאומטריה של הסליל מתחבאת בתוך כל הגיאומטריה השפיעה על השירות העצמית. הרדיוס שלו, האורך שלו, וצפיפות הקריחות. כל השאר זה רק קבועים. טוב. מה אני מוכן מה קורה? יש לי סליל לצורך העניין, או איזושהי קריחה. מה המשמעות של השירות עצמית? אני לוקח קריחה, אין בזרם. אני עכשיו הולך לעשות עבודה, רוצה להזרים במטענים. בזמן שאני מזרים מטענים, מתחיל את הזרמת המטענים, יש שינוי בזרם. אני מגדיל אותו, יש לו שינוי חיובי. השינוי הזה יוצר כאן, שיוצר זרם שמתנגד לשינוי. אני מנסה להעלות את הזרם והקעם הזה מנסה להקטין אותו חזרה, להשאיר אותי על אפס, הוא מתנגד. לפי חוק לנץ הוא מתנגד, ומאחר ויש לי משהו שמתנגד, מתנגד ליצירה, ומקודם רואים שזה ממש כוחות יכול ליצור, אני צריך להשקיע עבודה. אני צריך להשקיע עבודה ביצירת הזרם. בואו נראה כמה עבודה אני משקיע.
אני מסתכל לצורך העניין על כל רגע ושואל ברגע קטן dt מה אני אסמן את זה ב-du כי בסופו של דבר אם אני אשקיע עבודה תהיה אנרגיה עצורה, נכון? אם אני אשקיע עבודה תהיה איזושהי אנרגיה שם בזר, שהזרם ייצג תכף נראה מה ייצג אותה אני רוצה לדעת מה האלמנט של האנרגיה הפוטנציאלית שנובעת מהעבודה שהשקעתי לא נקרא פוטנציאלית מה האלמנט של האנרגיה שאני צריך להשקיע ברגע dt אז אני אקרא לו dU אז למה זה שווה? ולהספק הרגעי שאני עובד מולו כפול dt, נכון? והספק באופן כללי אנחנו יודעים בלי קשר למערכת אומית או משהו כזה זה קהל כפול זרם קודם זה יצא, לפני כן זה היה מתח כפול זרם אבל עכשיו הקהל כאן מחליף את הספקית של המתח קהל כפול זרם, זה ההספק כפול הזמן שעבדתי כדי ליצור את הקהל הזה זאת אומרת, אני מנסה ליצור קהל אני מנסה ליצור קהל כדי להביא זרם באותו רגע הזרם כבר זרם I הזרם I הזה, עם הקהל שאני מנסה ליצור הקהל כפול הזרם נותן לי את ההספק DT זה נותן לי את העבודה רגע לא יודע אם זאת השאלה שלך, אבל גם שאלו, זה משהו שיעלה כאן כמה פעמים. זאת הסיבה שאמרתי לכם קהם ולא מתח. מתח, ההגדרה שלו, הוא נמדד בתור הפרש של מתחים בין שני נקודות. קהם נמדד רק על מסלולים סגורים. אבל קהם יכול ליצור זרם. אם יש לי קהם ויש לי איזושהי התנגדות סופית, אני יכול לדבר על הזרם. הקהם חלקי ההתנגדות יהיה הזרם בלולה שיתבצר. אז פה יש לי קהם שהוא איפשהו הפרש המתחים על מעגל סגור, שהוא לא אפס עכשיו, ולכן הוא יוצר זרם, לכן אני גם לא קורא לו מתח אלא כפול הזרם, זה ההספק הרגעי שאני משקיע. כפול dt זאת האנרגיה. הקהל אני יודע ממה הוא מורכב, הוא מורכב מהשינוי בזרם, דרך ההשוות, אז זה יהיה L, di ו-dt, והסימנים עכשיו, אני יודע שאני משקיע. את הסימן אני לא כותב, I, dt, ה-dt יורדים, אני מקבל L, I, d, I. זאת אומרת, בזמן dt, שהזרם בלולה השתנה ב-di, ולכן הנגזרת שלו היא di, dt, האלמנט העבודה שהשקעתי הוא L, I, di, ו-di זה אלמנט השינוי בזרם. אוקיי, עכשיו אם אני רוצה לדעת אם יש לי לולה ויש בזרם התחלתי וזרם סופי ואני רוצה לדעת כמה עבודה השקעתי כדי לעבור מהזרם ההתחלתי לסופי צריך לעשות אינטגרל על הביטוי הזה ובפרט אם לא היה בזרם קודם נניח שלא היה בכלל זרם ולא הושקעה בכלל עבודה אני אפילו לא אשתות את האינטגרל כי אתם מיד רואים למה הוא יהיה שווה U יהיה שווה לחצי L I בריבוע עשו אינטגרל על הביטוי הזה מ-0 לאיזשהו I לקבל I בריבוע חלקי 2 וזאת העבודה שהושקעה כדי ליצור את הזרם. חשבתי שאתה שאלה. זאת העבודה שהושקעה. אוקיי. כן, שם? שם, שם? דניאל. אמרתי את זה כשאני לא כתבתי אותו. המינוס נמצא שם, אבל... המינוס מתבטא בזה שאני צריך להשקיע עבודה כדי להזמין את הזרם. אז כשאני שואל את השאלה בצורה הזאת, מה העבודה שאני צריך להשקיע? אז הגודל הוא חיובי. עכשיו, עוד שנייה, אני אגיד משפט רב. מה המשמעות של השקעתי את העבודה? זאת אומרת, המערכת הזאת שבה זורם זרם, זאת למעשה מערכת שמכילה איזושהי אנרגיה, אם השקעתי עבודה היא מכילה אנרגיה. אם האנרגיה הזאת לא הולכת למקום אחר, אם אין לי דיסיפציה, אובדן של האנרגיה, נניח דרך התנגדות, או דרך, יכול להיות דרגומים אחרים, יכול להיות שהמטענים נעים ממש במרחב, ויהיה להם חיכוך שיעצור אותם. אם האנרגיה הזאת לא הולכת לאנשהו, או לכוח, כוח אחר שיתנגד ויבצע עבודה מול האנרגיה הזאת, אם היא לא הולכת לאנשהו, היא נמצאת במערכת.
כי אם תקרוא עכשיו את ה-N של הסביל, ובסביל יצרתי זרם, הסביל הזה עכשיו מכיל איזושהי אנרגיה. אני רוצה להגיד, וזה מה שאנחנו עושים בעשר דקות הקרובות, שא' אפשר להגיד, האנרגיה הזאת בצורה בזרם שזורם הסביל, אבל איזה עוד הבדל יש בסביל בין רגע לפני שהיה בזרם ורגע אחרי שהיה בזרם? שדה מגנטי. קודם לא היה שדה מגנטי, עכשיו יש שדה מגנטי. אני רוצה להגיד שלמעשה האנרגיה שהשקעתי ביצירת הזרם הושקעה ביצירת שדה מגנטי. ועכשיו על הקשר בין אנרגיה והשדה מגנטי, אני מדבר על זה בחמש עשר דקות הקרובות, אבל נכון. יש שאלה לגבי השול. אתה כותב, נכנס לכל ההכרה בתור מתח. כי, אוקיי. זה לא שאלה שלך. כי, אז עניתי ל... לא, לא שאלה שלך. כשמשתמשים במשרד לחשב בעצם את האנרגיה של המתח כפול הזרם? המתח כפול זרם זה לא אנרגיה. אנרגיה, זה אספקט רגעי שהושקע. אם אני מפריע אותו בדיקי, אני מקבל את זה. אבל פה הזרם, הקאם, לא מה שיוצר את הזרם, זה כאילו זה זרם. הקאם יוצר את הזרם, לא, סליחה, לא, נכון. לא, הקאם מה שיוצר את הזרם, לא, זה נכון. הקאם מה שיוצר את הזרם. אבל יכול להיות שזרם הוא באותו רגע. נכון? יש שם, נניח, באיזשהו שלב ביצירת הזרם, יש זרם I. ועכשיו אני מפעיל עוד קו שישנה אותו, DIDT. בגלל זה בכיוון. אז באופן רגעי, הקעם שעובד יחד עם הזרם, זה האספקט. אמרנו שבאופן כללי, לא עומי, אם יש לי איזשהו אלמנט, ואני יודע את הקעם עליו, ואני יודע את הזרם בו, אז אני יודע את האספקט שלי בזרם. אז זה האספקט שהושקע באלמנט כאן. אוקיי. כן, אולי. זה אנרגיה מהמצב ההתחלתי שהזרם I. זה האנרגיה שהשקעתי ביצירת הזרם. במצב שזרם 0? כן, אם זה לא ממצב זרם 0, תכתוב את האינטגרל הזה מ-I1 ל-I2. תקבל כאן I2 על פחות I1 ריבוע. אני אפילו לא טורח לעשות את זה. בסדר? ברגע שהייתם קפיצים זה מספיק. עכשיו אני הולך לשאול את השאלה הזאת. בואו ניקח שוב את הסליל שכתוב בלוח העליון. בסליל הזה אני יודע שאני רוצה עכשיו, אמרתי לכם, לתמוך בטיעון שלמעשה השקעתי אנרגיה ביצירת שדה מגנטי. השדה המגנטי בסליל הוא קבוע. זה מקרה שבו השדה המגנטי קבוע. ההקבלות בין סליל וקבל הן רבות. אז זה מצב שבו השדה המגנטי קבוע. בואו נראה מה צפיפות האנרגיה שהושקעה ביצירת השדה המגנטי בסליל. בסליל אני מבטיח אם יש שדה מגנטי רק בפנים, אם הוא דק, בחוץ השדה הוא אפס, כי זה בקירוב אינסופי. מה שאני רוצה זה את האנרגיה שהשקעתי, זה עבודה או אנרגיה, ליחידת נפח של הסליל. זה נפח הסליל. אוקיי? אז האנרגיה זה חצי אל I בריבוע, והנפח זה שטח החתך, פאי R בריבוע כפול האורך שלו. פאי R בריבוע כפול האורך L. אוקיי? אז עכשיו אני, את L יש לי בלוח העליון, אני אציב אותו. אני מציב. מיו אפס. n בריבוע, l קטן, n קטן בריבוע, n פאי, r בריבוע, חלקי, החצי נותן לי כאן 2, ואז פאי, r בריבוע, l זה הנפח, נשאר לי עוד i בריבוע. מאחר ואני רוצה לקבל את הקשר בין הדבר הזה שהוא יהיה צפיפות אנרגיה לבין השדה המגנטי, אני אכתוב את i בתוך הסליל בעזרת השדה המגנטי, זה מופיע על הלוח העליון. אז I יהיה B חלקי מיו, מיו N. אז יהיה לי כאן B חלקי מיו אפס N, כל זה בריבוע כי I בריבוע. עכשיו נתחיל לצמצם. N בריבוע, N בריבוע, הצטמצם. פאי עם פאי, הצטמצם. R בריבוע עם R בריבוע, הצטמצם. L עם L הצטמצם, נשאר לי רק מיו 0, 2 ו-B בריבוע. ו-
ועוד מיו אפס כאן בריבוע. אחד חלקי שני מיו אפס, b בריבוע. קיבלנו שבסליל שבו השדה המגנטי יחיד, ספיקות האנרגיה, שזה אומר כמה אנרגיה יש אל נפח, פרופורציונית ל-b בריבוע, עם קבוע פרופורציה של חצי, אחד חלקי מיו אפס. זה מזכיר בצורה מאוד מאוד חשודה את ספיקות האנרגיה של השדה החשמלי. נכון? זוכרים? שהיא אפסילון 0 חלקי 2 e בריבוע? מאוד צריכים לזכור את זה. יאללה, אז בואו נראה אם זה נכון באופן כללי. נוכיח את זה באופן כללי. לא רק לפעמים. נתון לי שדה מגנטי. כלשהו. מה השאלה? לא, השאלה זה מה שאני קודם. אוקיי, רק שאלה שאתה תפיר לי? גיא. לא הבנתי גם איך אתה יודע שהאנרגיה נשארה בתוך המערכת. לא, אני לא יודע אם היא תישאר בעתיד. באותו רגע שגמרתי להגדיל את הזרם והזרם הוא I, האנרגיה היא חצי אל I בריבוע. מה יקרה עכשיו? תלוי בהרבה דברים. מה? לא, לא, בגלל זה אני לא קראתי לאנרגיה פוטנציאלית. זאת אנרגיה עצורה. יכול להיות שהיא תברח לי עכשיו מכל מיני כיוונים. אבל באותו רגע, זאת האנרגיה. אוקיי, נתנו לי איזשהו שדה מגנטי. אני יודע שאיזשהו שדה מגנטי ייווצר מאיזשהו זרם. למעשה מאיזושהי צפיפות זרם, אבל אני גם יכול, כמעט בלי הגבלת הכלליות, להגיד שזה מאיזשהו זרם. זאת אומרת, ניקח עכשיו איזשהו אוסף של כל מיני זרמים, הזרמים יהיו עמידים, כי אני רוצה להגיד שהשדה המגנטי הזה לא ישתנה בזמן, הזרמים יהיו עמידים, ולכן אם כולם יהיו הלולאות, אז נניח שהשדה המגנטי הזה נוצר מלולאה פה ולולאה פה. ואולי יש 850 לולאות, אבל ציירתי שתיים. אז נתנו לי שדה מגנטי כלשהו, ואני בונה אותו כמו שאני יכול לבנות שדה חשמלי מאינסוף מטענים נקודתיים, או אפילו מאינסוף פתוחות אינסופיים של קבל, שמולכים בכל מיני זוויות ומרחקים ומטענים שונים. גם ככה וגם ככה אני יכול לפרוס את השדה. אז אני יכול לפרוס את השדה המגנטי מאיזה שהם לולאות שאני רוצה. תרצו, כולם יהיו קווים ישרים אינסופיים, שיסגרו אבל באינסוף. אני רוצה שהם כולם יהיו סגורים. האמת היא, אני לא רוצה קווים ישרים אינסופיים, אני דווקא כן רוצה לולאות. רוצה שהם יסגרו כאן ועכשיו. טענה ראשונה אומרת, לא משנה מה הזרם בכל אחד. נניח שפה הזרם הוא I, ופה הזרם הוא שני I. טענה ראשונה אומרת, אני יכול לפרוס את הכל עם לולאות שהזרם בהם הוא רק ערך אחד של I. לדוגמה, אם פה זה שני I, אני פשוט אפרק את זה לשתי לולאות שהזרם בהם הוא I, ושים אותם אחת על השנייה. בסדר? אז יהיו כאן עכשיו שתי לולאות, אחת על השנייה, מחוברות כאן, ואז הזרם בהם יהיה I. אז תיקחו את ה-I הכי קטן, הגורם המשותף הכי קטן של כל ה-I של הלולאות, ותבנו ממנו עכשיו את כל הלולאות. אז זה שלב ראשון. דבר ראשון, לקחתי את השדה הכללי הזה, ופרסתי אותו בעזרת לולאות שיש בהם את אותו זרם. דבר שני, אני אומר, כל שתי לולאות כאלה, נניח, זאת וזאת, אני יכול לחתוך אותם בנקודה אינפיניטיסימלית קטנה ולחבר אותם בעזרת תאים של הלוך וחזור, ככה שהזרם בעליון נניח יזרום כך, שמאלה, ובתחתון יחזור, ולהפוך את שתי הלולאות האלה ללולאה אחת, בלי לשנות את השדה המגנטי. כי לקחתי כאן שני תאים בזרמים הפוכים, קרובים אינפיניטיסימלית אחד לשני, ולא שיניתי את השדה המגנטי, אבל הפכתי אותה מלולאה אחת. סוף הטענה, כל שדה מגנטי אני יכול לפרוס, אלא אם כן אני צריך בשביל הזרמים שנמצאים באינסוף, כל שדה מגנטי שנגיד את זה ככה, כל שדה מגנטי שמתנהג יפה, שיורד יפה לאפס באינסוף, שהוא לא נשאר קבוע באינסוף, כמו לדוגמה משטח אינסופי אפילו לפני שני שיעורים, כל שדה מגנטי כזה אני יכול לפרוס בעזרת מלולאה אחת, אם שיש בה זרם אחד, זה הטענה הראשונה. עד כאן הרהורים. עכשיו, אני אגיד, אוקיי,
ללולה הזאת יש איזושהי השוואות עצמית L. וכדי ליצור בה את הזרם I, השקעתי אנרגיה חצי LI בריבוע. האנרגיה שהשקעתי חצי LI בריבוע. וזאת האנרגיה שאסורה בכל המרחב. אז בואו נראה מהי האנרגיה שאסורה בכל המרחב. שלב ראשון, אני אכתוב את L של הלולה הזאת. עכשיו שימו לב, היה לנו, בכוונה שמעתי את זה על הלוח העליון, כתוב לנו L, לא כתוב לנו L, כתוב לנו M של השירות הדדית. הנה, זה בדיוק קשורה מעליי. השירות ההדדית. מלולה אחת ולולה שנייה, בעזרת האינטגרלים המסלולים על הלולאות. אבל, לפי בדיוק אותו טיעון, אני יכול לכתוב גם את השירות העצמית. פשוט, גם הקורדינטות L1 וגם הקורדינטות L2 ירוצו פעמיים על אותה לולה. נכון? הרי אחד אומר, אינטגרל אחד זה הלולה שיוצרת את הזרם, והאינטגרל השני זה על הלולה שבה אני רוצה לדעת את השטף. אז אם הלולה שיוצרת את הזרם היא גם אותה לולה שאני רוצה לדעת את השטף, פשוט אני אשנה את L2 שהוא יהיה L1, שהוא ירוץ על אותן קורדינטות. אני צריך לעשות את האינטגרל פעמיים על אותן קורדינטות. אז אני אכתוב את זה. זה שווה. עכשיו, כדי שלא יהיה לי 1 ו-2, אני פשוט אקרא להם קנטק ולא טק. חצי, ואז אני מעתיק. מי הוא 0? יש לי את ה-i בריבועות שמכפיל אותם. 4 פאי, אינטגרל כפול, dl, דוט, dl, מאחר והם רוצים על אותם מקומות פעמיים, נקרא אותם. ואני יודע שאני רץ פעמיים על אותה לולה. r מינוס r טק. זאת תהיה האנרגיה שעצורה במערכת. מה שהכנסתי כאן שוב זה את ההשראות העצמית. כתבתי אותה באותה צורה שכתבתי את ההשראות ההדדית מקודם. רק מה היה לי? בהשראות ההדדית היו שתי לולאות, ואני שאלתי מה השטף בשתיים כתוצאה מזרם באחד. אז היו לי אינטגרל על השטף שהיה אינטגרל מסלולי על שתיים, ואינטגרל על המסלול של אחד כדי לקבל את הפוטנציאל הוקטורי בשתיים. עכשיו אני שואל, הזרם באחד, אבל השטף הוא גם באחד. אז גם האינטגרל המסלולי, כדי לדעת את השטף, הוא גם על אחד. אני פעמיים עובר על אותן קורדינטות. זה אינטגרל כפול. פעמיים אני עובר על אותן קורדינטות. על אותן קורדינטות של התודעת. זה L. עכשיו כל מה שאני אעשה בשלב הבא זה אני אכניס את I פנימה. אז יהיה לי מיו 0 חלקי 8 פאי, יש שם חצי ורבע. האינטגרל כפול על הלולה האינסופית הזאת. I D D L dot I D L tag חלקי R מינוס R tag. טוב, אבל מה זה עד כדי החצי מיו 0 חלקי R בפאי? והרי זה L tag הוא קבוע של האינטגרציה לפי L. כל החלק הזה, האינטגרל הזה לפי L. מה זה? ברוורס, זה למעשה מוגדר ללוח מאחור, מלמעלה. מה זה? הפוטנציאל הוקטורי. זה הפוטנציאל הוקטורי על הלולה, ככה מוגדר. זה שוב, חוק בי הסבר של הפוטנציאל הוקטורי. זאת אומרת, שזה שווה ל... זה בולע לי גם את המיו 0 ל-4 פאי. חצי נשאר לי. אינטגרל, פוטנציאל הוקטורי בנקודה R, דוט I, D, L. זאת אומרת, עשינו כבר את האינטגרל על הטאג דווקא עשיתי קודם, עשינו את האינטגרל על הטאג, אינטגרל על הטאג נתן לי את הפוטנציאל הוקטורי בנקודה R, וקיבלתי חצי אינטגרל על A, דוט I, D, L. I הוא סתם קבוע, אבל אני בכוונה רוצה לכתוב אותו ליד ה-DL. עכשיו מה שאני רוצה לעשות, זה תמיד אנחנו הולכים ומפשטים, עכשיו אני הולך לעשות ברוורס פישוט שעשיתי בדיוק כשדיברנו על הפוטנציאל הוקטורי. מה אני רוצה להגיד? מה זה IDL? I זה כבר אחרי שעשיתי אינטגרל על J על החתך של הטיים. זוכרים? I הרי מה הוא האינטגרל על החתך של הטיים. שלב אחד לפני כן היה כתוב לי כאן J, D4 שלישית.
אני עכשיו רוצה להרחיב את, את הביטוי הזה ככה שהוא למעשה עדיין נדבר על טייל מבחינתי. אבל אני אכתוב את, את הזרמים בטייל בעזרת J. למה? כי יש דברים שאנחנו יותר מכירים עם J. הייתי יכול להשתמש במשפט אנפר ולשמור את ה-I בפנים, אז יותר פשוט לי לכתוב את זה עם J. אז כל מה שאני עושה זה, אני הופך עכשיו את IDL, שזה וקטור של הזרם בכיוון הזרם, ל-J שהוא באותו כיוון, D4 שלישית. ושתי אינטגרציות אני זוכר שהן טריוויאליות, הן מחזירות לי את I. אז זה יהיה פה, שווה לחצי, אינטגרל, A dot J, D בשלישית R. עכשיו שימו לב, זה כבר מתחיל להיות דומה לעוד אינטגרל שאנחנו זוכרים מאנרגיה שהצורה בשדה חשמלי. לאיזה אינטגרל זה דומה בהצבעה? פשוט זה מזכיר לו אינטגרל בהחלפת שמות, זה נראה ממש אותו דבר. בהחלפת שמות, בהצבעה. נדעות. חצי פי רו, נכון? חצי פי רו, אתם זוכרים, זה שלב שעברנו בפיתוח של אנרגיה שעצורה בשדה חשמלי, וזאת גם אחת הדרכים שהייתה לחשב אנרגיה שעצורה במערכת אלקטרוסטטית. אז יש לנו עכשיו בדרך הביניים שלנו, שלב ביניים, נותן לנו עוד ביטוי, אם אנחנו יודעים להגיד את A ו-J, לחשב אנרגיה שעצורה במערכת של ברמים. זה שלב ביניים. לא גמרתי אותו. נו? זה לא משנה שעכשיו אתה עובר גם לספום את A על כל אחד במקום רק על ה-DL? זה A בכל הנקודות שבהם יש זרם, זה בדיוק מה שהיה שם. זה A בנקודות שיש בהם זרם, גם פה זה A בנקודות שיש בהם זרם. איפה שאין זרם, הפיתוי הזה יהיה? כן, אבל שם שכנת את זה בצורה קווית, ועכשיו אתה עושה... אז עכשיו הוספתי את שתי הסכימות הניצבות, שהן כאן הן בלועות בתוך ה-I. I, מה זה I? זה אינטגרל על הקורדינטה הניצבת, על השטח שלה. הוא I מסתדר, אבל... מה? אבל במה נמצא שם? זה לא מפריע לי, כי אני מעוניין ב-A בכל מקום שיש בו I. זה אומר, אני מעוניין ב-A בכל מקום שיש בו J. הרי אני בכלל כדי להגיע ל-I, נחתי שה-J הוא קבוע על החתך. נכון? למעשה כל מה שמשנה זה הכיוון של J. נכון? העניין שפשוט אנחנו מכירים ביטויים על J יותר. שוב אני אומר, בעברת חוק אמפר על לולאות הייתי יכול אולי כאן להימלט מזה, אבל זה נוח לי. פשוט זה הופך את החשבון ליותר זורם. טוב, ולמה עשיתי זה? כי אני רוצה לכתוב את J בעזרת חוק אמפר הדיפרנציאלי. לא רוצה להשתמש בחוק אמפר האינטגרלי, שהוא מדבר על I בתוך לולאה, אלא אני רוצה להשתמש בחוק אמפר הדיפרנציאלי. מה זה J? J, זה פשוט הקרו של B, עד כדי קבועים. נכתוב את זה. ושווה לחצי, מיו אפס, כי הקרו של B זה מיו אפס J, אינטגרל על A דוט הקרו של B. דין השלישית, R. אוקיי? אומרי. קר של B ומיו אפס J. ו-J החלטתי עכשיו, בגדר רציתי לעשות את המעבר הזה, בגדר רציתי לעשות כאן את J, אחרת הייתי צריך לעשות כאן איזה תרגיל עם חוק אמפר. אבל זה חוק אמפר הדיפרנציאלי, והוא נתון לנו על J, לא על I, הדיפרנציאלי. טוב, עכשיו אני אשתמש בזהות שאני אכתוב אותה כאן בצד, שאתם, שוב, מן הסתם נתקלתם בה, אם יש לי, זה פשוט סבירת שרשרת, דיוורגנס של מכפלה סקלר, מכפלה וקטורית של שני וקטורים. בכוונה כותב אותם כך, B ו-A. דיוורגנס של B קרוס A. פותחים בגזירות שרשרת, ומקווים שזה שווה ל... אני מעתיד פשוט מטבלאות, אני מאמין שכל החוקים האלה אתם נתקלתם במטרה. A, מכפלה סקלרית. עם הקר של B, מינוס B, מכפלה סקלרית עם הקר של A. זה פשוט גבירת שרשרת של קרלים ודיברגנט. A דוט קר של B, יש לי פה בלוח הימני, אני אחליף אותו בזה ועוד זה, בשני האיברים האחרים. יהיה לי
שווה 1 חלקי 2 מיו 0 אינטגרל ראשון b dot curl a אינטגרל d r בשלישית ועוד 1 חלקי 2 מיו 0 דיברגנט של b cos a. ניחוש פרוע, מה אני אעשה לאיבר הזה? שלב לפני שאני אגיד שהוא אפס. משפט גאוס. כן, יש לי אינטגרל על נפח של דיברגנט של איזשהו פונקציה וקטורית. נכון? למה זה שווה? ולשטף על השפה. נכון? לשטף של הפונקציה הוקטורית על השפה. נכתוב את זה, אוקיי, נכתוב את זה מתחת. אז האיבר הראשון יהיה שווה 1 חלקי 2 מיו 0 אינטגרל של b דוט, מה זה קרן של a? b גם. b בשלישית r. האיבר השני, אני אשתמש במשפט גאוס. חצי מיו 0 אינטגרל, עכשיו זה יהיה על השפה של האינסוף, נכתוב את זה ככה, השפה של האינסוף. כי הגבולות של האינטגרל הזה הם ממינוס אינסוף עד פלוס אינסוף. עכשיו אני רוצה על השפה של b קרוס a, d בריבוע על השפה, סליחה, בואו נכתוב את זה d ממש כמו שטף, dot d a. כש-a הוא על השפה, אבל השפה היא באינסוף. אם b ו-a מתנהגים יפה, מאחר והזרמים שלנו היו תחומים, בגלל זה אני, זאת הסיבה שביקשתי שהזרמים לא ילכו לאינסוף. אם הזרמים הולכים לאינסוף, אני גם צריך את האיבר הזה, ואז מן הסתם אני אקבל אנרגיה אינסופית. אבל אם הזרמים לא הולכים לאינסוף, תשימו לב, זה ממש מילים שאמרתי כשפיתחתי לכם את אותו ביטוי בצפיפות האנרגיה של השדה השני. אם b ו-a מתנהגים יפה, זה יורד מספיק מהר לאינסוף, ככה שבשפה של האינסוף, האיבר הזה מתאפס. תמיד על השורה מעליו. והאיבר הזה, זה בדיוק, מה זה b dot b? זה הגודל של b בריבוע. שווה ל-1 חלקי 1 חלקי 2 מיו 0, אינטגרל על כל הנפח של הגודל של b בריבוע. d r בשלישית ו-d v נניח. פשוט אינטגרל על כל הנפח. מה שאומר שבאופן הכי כללי, 1 חלקי 2 מיו 0, הגודל של d בריבוע, היא צפיפות אנרגיה. היא ממש מגדירה צפיפות אנרגיה. כי אם כדי לקבל את האנרגיה אנחנו מסכמים על כל המרחב את b בריבוע, עד כדי הקבועים, אז b בריבוע עד כדי הקבועים הוא צפיפות האנרגיה. זאת הוכחה כללית. חמש דקות, אין כזה שאלה? כן. אתה אומר. אני חושב שאלה אחת, בעצם זה אומר שבהגדרה, כל פעם שיש שדה שהוא לא אפס באינסוף, אז הוא מתווה להתבדר לנו. כן, כן. ושאלה שנייה. לא, לא תגיד כל פעם. כי אני יכול עכשיו על סיטואציות מוזרות שבהן השדה מגיע לאינסוף, אבל הוא מאוד לא תמוך בהן. אני לא יודע. אני יכול לדמיין, אתה יודע משהו? נחשוב על מין מוליך כזה מוזר שיש לו גודל סופי כאן לידינו והמוליך הולך נניח השטח בשתי היפרבולות הולך וגדל לאינסוף ועכשיו נשים זרם ממינוס אינסוף עד פלוס אינסוף פה יהיה לנו פה איזשהו יהיה זרם סופי על כל חתך אבל J יתנהג יפה כאן ושבאינסוף הוא יהיה אפס עכשיו אם נחשוב כאן לתכנן מוליך כזה או משהו דומה ש-J ירד מספיק מהר לאינסוף, יש מצב שבו זה עדיין לא מתבדר. אז בואו לא נגיד את הקטגוריות. מה עשיתי עכשיו? חיפשתי את המקבילה, סליחה, להתפלגות מטען שיורדת מספיק מהר לאינסוף, כדוגמה, תרגיל שעשיתם שהיא יורדת באופן אקספוננציאלי לאינסוף. אתם זוכרים? כמו שאמרו לכם, האטום, שההתפלגות המטען יורדת, זאת אומרת, E במינוס משהו חלקי R.
ושם, למרות שיש מטען באינסוף, כן? עדיין זה מתנהג יפה. חיפשתי משהו כזה. שאלה שנייה. דיברנו על משמעות הדתית, דיברנו רק על 2-1 ו-1-2. יש לזה משמעות ב-3 נכון? כן, כן, אתה יודע משהו, את השלוש הדתות, למרות שיש לי כאן רבע נושא, אבל יכול להיות את התמונה טובה לנושא הבא שלנו, אני אדלג עליו, ובואו נדבר על זה שנייה. אתם תראו בתרגיל הבית, ואולי גם בתרגיל של התרגיל כיתה. הקשר הזה, P2-1 שווה M2-1-I1. בדיוק, כמו שם תפייה. אפשר, זה נראה כמו, כי אם היו לנו כמה, יותר מ-I1, אפשר לכתוב את זה בתור משוואה וקטורית, שממש יהיה לנו M2-1 ו-M1-2, הם כולם אלמנטים של מטריצה, והווקטור יהיה I1-I2, ובמטריצה הזאת, מה יהיה לנו? היא תהיה מטריצה של 4 על 4, כאן יהיה לנו את וקטור הדברים I1, I2, נכון? פה אנחנו נמצא איברים שמעבירים משטף את השטף ב-2 כתוצאה מ-1, נכון? אז איפה נשים את N2-1? בדיוק במקום 2-1 במטריצה, זאת אומרת, זה יהיה פה. זה יהיה M2-1, זה יהיה M1-2, שעכשיו ראינו שהמטריצה היא סימטרית, זה משפט ההדדיות. ומה יבוא פה? מה? לא אפס. השירות העצמית, בדיוק. L1 ו-L2. הם יהיו... מה שיוצא את השטף. אז גם נקבל כאן עכשיו את וקטור השטפים. שיהיה פה P2, P1. אבל אין משמעות ב-2. מה? לא, יש. יש. עכשיו אם אין לנו I2, I3. אז יהיה לנו את ההשראויות ההדדיות מ-I ל-J, אוקיי? שהם יהיו כל האיברים הלא הרסוניים, והשירות העצמית L1 ל-2 ל-3, שהיא תהיה הרסון, אוקיי? ולמעשה, אם נרצה את ה... במערכת מורכבת כזאת, לחשב את השירות העצמית של המערכת, תנחשו מה צריך לעשות. הדבר היחידי שאתם יודעים לעשות עם מטריצה כזאת. נו? תפסיקו להגיד את זה, נדמה לי שבתרגול הקודם הראו לכם איך לכם מטריצות שוב, נכון? אוקיי, שוב אני אומר. יש עוד שאלה? כי יש לי איזה דקה. בואו נשמע את השאלה. רון. ויתרתי על איזה חומר קטן, נתנו לך את השאלות. אני לא שומע את רון. איפה עברתי? זה היה למעשה על J. השלב שעברתי בו לאינטגרל מפסיק, זה השלב שבו... עכשיו, J קיים רק במקומות שבהם יש למעשה זרם, נכון? הוא עדיין אינטגרל על המסילה. נכון? J קיים רק במקומות שבהם יש מסלול. אבל... מה? זה איזשהו אינטגרל על המסלול. מה? כן, אני יודע ש-A דוט J יהיה אפס בכל מקום שאין בו זרם, נכון? אז למעשה גם זה, כי הקרב של B זה J, זה עדיין J, אז גם האינטגרל הזה יהיה אפס בכל מקום שאין בו זרם. אבל עדיין הצלחתי לקבל משהו... כן, בואו נחשוב על הסצנריו המוזר הבא, הוא לא מוזר בכלל. איזושהי התפלגות זרמים במרחב, לא כולה עכשיו. נניח, הנה תרגיל שנתנו בבחינה, כדור טעון, אחי או לא אחי, דיסקה, וזה נדמה לי שיעורי הבית דיסקה, שמסתובב על איזשהו ציר. המטען הזה, בגלל שהוא נע, הוא יוצר זרם, ובכל אלמנט של מסלול יש זרם אחר. פשוט זה תלוי מה המהירות המקומית. קיבלנו איזושהי סיטואציה מאוד מורכבת. הסיטואציה, אפשר לדבר כמה אנרגיה דרושה כדי לסובב את הכדור. ואם אנחנו לא מתייחסים עכשיו למכניקה שלו ולמומנט ההפך שלו ולמסה, כשאנחנו סובבים את הכדור אנחנו יוצאים זרמים, ג'יין אבל הפעם, לא איין, כן? בכל המרחב יוצאים קצת מגנטי. אז קודם כל, זה יהיה לפי התוצאה הזאת. זה גם יהיה לפי התוצאה הזאת. אבל איך נסביר את זה לעצמנו? כל הזרמים האלה אפשר לחשוב עליהם כמו הרבה מאוד טבעות, אוקיי?
שחיברתי אותם אחת לשנייה עם הטריק הזה שהחיבור לא יוצר סודות מגנטיים, ואז האינטגרל A dot J הוא על כל המקומות שבהם יש J. מה עם המקומות שבהם יש J? זה גם המקומות שבהם עוברים הטבעות. עושה איזה של סדר? טוב. להתראות, חג שמח.